קהל רב ציפה במתח עצום למשחק הכדורגל בין הקבוצה הברזילית סנטוס לבין שחקני הפועל פתח תקווה ומכבי תל אביב. האכזבה שנגרמה לצופים באה בעיקרה מתוך עייפותה של סנטוס, הנמצאת בסיור בין 40 יום בחוץ לארץ. דקות ספורות בלבד נראה כדורגל אמיתי על המגרש, ולאחר מכן, בייחוד במחצית השנייה, היו שחקני סנטוס אדישים לכל מה שהתרחש בשדה ולא מיצו את כל יכולתם. השחקנים הישראליים ניסו לעלות הפעם על עצמם, אולם הצליחו בכך רק במחצית השנייה. עם כל האכזבה, חזו 45,000 הצופים במשחקו הנפלא של פלה, המקשר השמאלי של האורחים. לסיכומו של דבר, גברה סנטוס על הקבוצה הישראלית בתוצאה 3-1.